שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון בסדרת AWS Analytics Shortclips. שמי רועי גמליאל, Solutions Architect בצוות הסטארט-אפים ב-AWS, והיום אדבר איתכם על היכולת להשתמש באמזון OpenSearch לזיהוי אנומליות. אמזון OpenSearch, היורש לאמזון Elasticsearch, הוא שירות מנוהל, שמאפשר בקלות להריץ בצורה cost-effective ובסקייל קלאסטרים של OpenSearch או Elasticsearch בענן. אמזון OpenSearch תומך ב-use cases רבים, כגון חיפוש, מוניטורינג של אפליקציות וניטור תשתיות. אחד מהפיצ'רים הנתמכים בשירות הוא היכולת לבצע זיהוי אנומליות, ובפיצ'ר זה נתמקד היום. על מנת ללמוד עוד על השירות עצמו, אני מזמין אתכם לצפות בשורט קליפים קודמים שלנו, או לקרוא יותר בדוקומנטציה של השירות. שימוש בלוגים והניתוח שלהם עוזר לנו בדרך כלל לבצע אנליזה עבור מקרה עבר. כעת, בעזרת שימוש בלמידת מכונה, נוכל לנטר באופן פרו-אקטיבי לוגים באמזון OpenSearch על מנת לזהות אנומליות. הפיצ'ר הוא חינמי וניתן ללא עלות נוספת, ומאפשר לנו לנטר בזמן אמת את המידע המוזרם לאמזון OpenSearch באופן אוטומטי, בעזרת אלגוריתם שנקרא Random Cut Forest, כך שנוכל לטפל באותן אנומליות באופן מיידי. בואו ונראה מספר use cases שבהם נוכל להשתמש בפיצ'ר זיהוי האנומליות. בואו ונניח שאנחנו מעבירים לקלאסטר שלנו לוגים אפליקטיביים, מידע מ-S3 או מידע מה-VPC שלנו. השימוש בפיצ'ר החדש יאפשר לנו לדוגמה לזהות עלייה בכמות האירורים שיש לנו, או בשינוי במיקום ממנו מגיעות בקשות שיכול להצביע על בעיית אבטחה, זיהוי התנהגויות לא רגילות לכמות המידע שמורדת מהשרתים שלנו, או כמות ריקווסטים בשעות מסוימות שבדרך כלל לא קורות באותן שעות ביום, וכן הלאה. לפני שנצלול לפיצ'ר החדש, אני רוצה להתחיל בהקדמה קצרה על מהי אנומליה. זיהוי אנומליות הוא שדה מחקרי עשיר בלמידת מכונה. ישנן שיטות מתמטיות וסטטיסטיות רבות על מנת לגלות אאוטליירים או אנומליות במידע, וכתוצאה מכך קיימים אלגוריתמים רבים לזיהוי אנומליות. נתחיל בשאלה הבסיסית מהי אנומליה. יש מספר הגדרות לאנומליה במידע, ובדרך כלל היא מוגדרת כשונות כלשהי לעומת התצפיות הנורמליות. אחת ההגדרות המקובלות לאנומליה היא נקודה במרחב ששוכנת באזור בצפיפות נמוכה. כשמסתכלים על מידע ממקור כלשהו, כגון מספר הכניסות לאתר או מספר המחירות של מוצר מסוים בזמן מסוים, מקבלים הסתברות שנקודה מסוימת תתקיים במרחב. אזור בצפיפות גבוהה הוא אזור שבו יש סבירות גבוהה שנקודה במרחב תמוקם בו. אזור בצפיפות נמוכה הוא אזור שבו בדרך כלל לא יהיו נקודות. אם נסתכל על הדוגמה הדו-ממדית שלפנינו, עם מפת קונטור שמראה את הצפיפות של המידע לכל אזור, הנקודה בחלק הימני התחתון ממוקמת באזור עם צפיפות נמוכה, ולכן נחשבת כאנומליה. נשים לב שזה לא אומר שאנומליה היא בהכרח משהו שלילי, אלא שתחת ההגדרה הזו, אנומליה היא התנהגות שלרוב לא קורית, או שהיא מחוץ לסוג ההתנהגויות שראינו עד כה. מספר נקודות שאני רוצה להדגיש בנוגע לפיצ'ר. בשימוש בפיצ'ר, האלגוריתם לומד למעשה מה נחשב נורמלי, והוא לא מצריך ידע קודם. זיהוי האנומליות מתבצע על מידע שקיים באינדקסים שלכם. אלגוריתם Random Cut Forest מובנה בקלאסטר שלכם, ומחשב ציון אנומליה וקונפידנס לכל ערך חדש שנכנס לאינדקס, וכך הוא מחליט אם דוקומנט חדש מייצג אנומליה או לא. דבר שני, הוא התמיכה המובנית בסטרימינג דאטה ובקצבים גבוהים בני ריל טיים. מידע מוזרם לקלאסטר ומנותח עבור כל נקודה חדשה. שימו לב שאתם לא צריכים בשום שלב להגדיר מהי אנומליה ומהי התנהגות רגילה. האלגוריתם לומד את זה בצורה עצמאית, בהתבסס על המידע שמועבר לתוך הדומיין שלכם. ישנן מספר סיבות לבחירה באלגוריתם הרנדום קאט פורסט על מנת לממש את יכולת זיהוי האנומליות. הראשונה, הוא הצורך באלגוריתם בעלי זמני ריצה קצרים יחסית ולייטווייט מבחינה חישובית. השנייה, זה היכולת של האלגוריתם לעבוד בצורה שהיא unsupervised. כלומר, אין לנו מידע שהוא labeled שניתן לאלגוריתם בזמן למידה. הסיבה השלישית היא הצורך להריץ את האלגוריתם על החומרה שבה רץ הקלאסטר עצמו של OpenSearch, ובצורה כזו שלא תפגע ביכולת של הקלאסטר להמשיך לתפקד למטרותיו האחרות. דבר נוסף היא היכולת לפצל את העבודה בין הנודים השונים בקלאסטר על מנת להרוויח מהאופי המבוזר של אמזון OpenSearch. והסיבה האחרונה הוא זמן אימון קצר על מנת לזהות אנומליות בדפוסים משתנים של מידע. שתי נקודות נוספות שחשוב לי להדגיש,
הוא שהפיצ'ר זמין מגרסה 7.4 של Amazon Elasticsearch, ובכל גרסאות Amazon OpenSearch. בנוסף, הפיצ'ר נתמך בכל סוגי האינסטנסים, למעט T2 Small ו-T2 Micro. בואו ונדבר על דוגמה של לוגים שמועברים לדומיין של Amazon OpenSearch, כמו שאפשר לראות בשקף שלפנינו. לוגים הם קבצי טקסט בעלי מבנה מסוים, וכל שורה בקובץ מייצגת איזשהו entry בקובץ הלוג. כל שורה עוברת parsing ומועברת כקובץ JSON לקלאסטר עם מספר שדות. על מנת שנוכל לבצע זיהוי אנומליות עבור השדות בקובץ, ייתכן ונצטרך לבצע פעולת pre-processing לחלק מהשדות בקובץ. בואו ונראה מספר דוגמאות. עבור ערכים נומינליים בקבצי הלוג שלנו, עם מספר מסוים וקטן של ערכים ספציפיים, ללא סדר מסוים, נשתמש במתודה שנקראת One Hot Encoding. כלומר, נמיר את הערכים של השדה הטקסטואלי למספר שדות בינארי. בדוגמה שמופיעה על המסך, אם נרצה לבצע זיהוי אנומליות על סוג הבקשות של ה-HTTP שקיבלנו, כמו GET, POST וכן הלאה, נמיר את שדה הבקשה לאוסף משתנים בינאריים. כלומר, אם הערך בשדה הוא GET, נסמן את המשתנה GET כ-1, כלומר TRUE, וכל שאר המשתנים יסומנו כ-0, כלומר FALSE. באותה דרך, אם קיבלנו POST, נסמן את המשתנה POST כ-1, כלומר TRUE, וכל שאר המשתנים יסומנו ב-0, כלומר FALSE. דוגמה נוספת היא עבור ערכים נומינליים שיש להם מספר רב של אפשרויות. ובמקרה הזה השיטה הקודמת לא אידיאלית, כי היא יכולה לייצר לנו המון משתנים חדשים. לדוגמה, נניח כי אנחנו רוצים לבצע זיהוי אנומליות על ה-HTTP response codes שקיבלנו. לערכים אלו אין סדר מסוים, ומספר הערכים האפשריים הוא גדול יחסית. לכן, נשתמש בידע שלנו שהערכים האלה יכולים להיכנס לבינים ספציפיים. ונשתמש בידע הזה על מנת לאסוף שדות מסוג מסוים לבין אחד, ואז נבצע עליהם one hot encoding. לדוגמה, אם קיבלנו 200, 201, 202 וכן הלאה במשפחת 2XX, נכניס את כל הבקשות האלו לאותו בין של 2XX ונסמן עבורו את הערך 1, כלומר true, וכל שאר הערכים יסומנו כ-false. וכן הלאה. סוג נוסף של ערכים הם כאלה שיש להם סדר מסוים. לדוגמה, רמת הלוג של כל שורה מכילה ערכים כמו trace, debug, info, warn, error ו-fatal. הערכים הללו מייצגים לנו רצף של severity ברמת שורת הלוג. נוכל להמיר את הערכים הללו לערכים מספריים, בדרך שמשמרת את הסדר היחסי ביניהם כפי שניתן לראות בטבלה. אז מה השלבים למציאת אנומליות? אחרי שעשינו pre-processing לדאטה שלנו במידת הצורך, והעברנו אותו לתוך הדומיין שלנו, אנחנו מוכנים להגדיר את זיהוי האנומליות בסרוויס עצמו. נוודא קודם כל שהסרוויס שלנו בגרסאות התומכות, ולאחר מכן נגדיר דרך OpenSearch Dashboard, או בשמו הקודם קיבנה, דיטקטור, ונריץ אותו. בנוסף, ניתן לבצע את הפעולות דרך ה-API. לבסוף, נוכל גם להגדיר מוניטור בעזרת פיצ'ר האלרטינג של Amazon OpenSearch, כך שנוכל לקבל התראות במידה ונמצאו אנומליות חדשות. בואו ונראה את הצעדים שהזכרנו בדמו. יצרתי מראש קלאסטר של Amazon OpenSearch. בקונסול של AWS אני יכול לראות את הקלאסטר שמבוסס על גרסה 1.0 של OpenSearch. אני יכול לראות את מספר המסמכים שאינדקסתי, מצב הקלאסטר, את המקום הפנוי וכן הלאה. כיוון שהקלאסטר שלי זמין רק דרך ה-VPC, אני משתמש בבאסטיון הוסט שנמצא בפאבליק סאבנט, ב-VPC שלי, ומייצר טאנל שממנה אני יכול להגיע ל-OpenSearch Dashboard מהדפדפן שלי. הנווט בתפריט של Amazon OpenSearch Dashboards אל Anomaly Detection, וכבר פה אני יכול לראות דשבורד שהוא בילט-אין עבור כל האנומליות שנמצאו עד כה. אני יכול להתמקד בדיטקטור ספציפי, בדיטקטורים בסטייט ספציפי ובאינדקס ספציפי. בנוסף, אני יכול לראות את המצב ההיסטורי של האנומליות שלי ב-24 שעות האחרונות או ב-7 ימים האחרונים. בואו ונייצר דיטקטור חדש. נלחץ על כפתור ה-Create Detector, ניתן לדיטקטור שם ותיאור אופציונלי.
בשלב הבא, אנחנו בוחרים את האינדקס שעבורו נרצה לזהות את האנומליה. אני כבר הכנתי מראש אינדקס בשם Sample HTTP Responses, שמכיל סטטוסים של קריאות HTTP אחרי שביצעתי עליהם pre-processing. באינדקס הזה אספנו שדות מסוג קריאות HTTP מסוימות לבין אחד, ואז ביצענו עליהם one hot encoding, בדיוק כמו שראינו בדוגמאות בתחילת הסרטון. אני בוחר את שדה ה-timestamp מהאינדקס, ובשלב הזה באופן אופציונלי אני יכול לפלטר דאטה שהוא עבר לדיטקטור, ככה שהאנליזה תתבצע רק על חלק מהדאטה. נוכל להשתמש ביכולת הזאת על מנת להוריד רעש מהדאטה ולמעשה לקבל תוצאות יותר טובות מהדיטקטור שלנו. אני יכול להגדיר פילטר דרך אדיטור ויזואלי, או שאני יכול להשתמש בשאילתות מסובכות יותר בעזרת שפת DSL. במקרה שלנו אני לא משתמש ביכולת הזאת ולכן אני ממשיך לצעד הבא. בשלב הזה מגדירים כל כמה זמן הדיטקטור אוסף את המידע למציאת אנומליות. במקרה שלנו אני אשאיר את זה 10 דקות. במהלך הזמן הזה הדיטקטור מבצע אגרגציה למידע מהאינדקס עבור השדות שמעניינים אותנו, ומעביר את התוצאות האגרגטיביות לתוך המודל על מנת לזהות אנומליות. שימו לב שאינטרוול זמן קצר יצרוך יותר משאבים, אבל מצד שני יהיה יותר real time. אינטרוול גדול מדי, ובמיוחד שיש מספר נקודות דגימה מועטות, יכול לגרום לדיטקטור זמן ארוך עד שיזהה אנומליות. בנוסף, יש את שדה ה-Windows Delay. על מנת להזיז את זמן החישוב לאיסוף המידע, אני יכול להגדיר חלון זמן של דיליי. מה שקורה, הפרמטר הזה בעצם אומר לדיטקטור שהדאטה לא מונדקס בריל טיים. ולכן, לדוגמה במקרה שלנו, אם הוא יסתכל על 10 הדקות האחרונות, יהיה לו מידע חסר, כיוון שרק 9 דקות יימצאו באינדקס. ולכן אני מגדיר דיליי של דקה. בוא נלחץ על כפתור הקריאייט, ונועבר מיד לשלב השני, שבו נייצר את הקונפיגורציה של המודל. בשלב הזה נבחר את השדות באינדקס שעליהם נרצה למצוא אנומליות, ובקונטקסט שלנו שדות אלה נקראים פיצ'רים. אני יכול לזהות אנומליות על יותר מפיצ'ר אחד באינדקס ובאותו דיטקטור. נלחץ על כפתור ה-Configure Model, ניתן שם לפיצ'ר הראשון, במקרה שלנו 4XX, נבחר את השדה המתאים באינדקס, ונגדיר את פונקציית האגרגציה. לדוגמה, אם נבחר average, הדיטקטור מתמקד במציאת אנומליות בהתבסס על הערכים הממוצעים של הפיצ'ר. במקרה שלנו הוא רוצה להסתכל על הסכום, ולכן נבחר בפונקציית sum. שימו לב שניתן להגדיר את אותו שדה מספר פעמים, וכל פעם כפיצ'ר שונה, ולהשתמש בפונקציית אגרגציה אחרת. נוסיף עוד פיצ'ר בשם 5XX באותה הדרך, וסיימנו עם הגדרת הפיצ'רים. השלב הבא היא אפשרות אופציונלית להגדיר שדה קטגוריאלי שמסווג אנומליות בהתבסס על פרטישנים ספציפיים. לבסוף, ניתן לראות פריביו של האנומליות עבור הדאטה שקיים באינדקס. בשלב הזה, אתם יכולים להשתמש בפריביו כדי לשפר את הקונפיגורציה שיצרתם ולראות כיצד התוצאות משתנות על ידי לחיצה על הרפרש פריביו. בואו נשנה את הזמן שעבורו אנחנו מסתכלים אחורה כדי לקבל קצת תוצאות. בואו נסתכל רגע מקרוב על התוצאות שקיבלנו בפריביו. ניתן לראות שקיבלנו מספר אנומליות, ועבור כל אנומליה אני יכול לראות את הציון שהיא קיבלה מהאלגוריתם ואת רמת הקונפידנס שהאלגוריתם דיווח. בנוסף, בגרפים התחתונים אני יכול לראות חלוקה פר פיצ'ר שבחנו. במקרה שלנו לא זיהינו אנומליות עבור 4XX, וכאן ניתן לראות את האנומליות שזיהינו עבור 5XX. נלחץ על יצירת הדיטקטור ונבחר להפעיל אותו באופן אוטומטי. עצרתי את הסרטון למספר דקות בזמן שהדיטקטור עובר ממצב של initializing ל-running, כמו שאפשר לראות בדיטקטור state כאן. אם נסתכל וננווט לתוך הדיטקטור עצמו, נוכל לראות live anomalies, את היסטוריית האנומליות, לשנות את הקונפיגורציה וכן הלאה.
דבר נוסף שניתן לעשות ברמת הדיטקטור זה להגדיר אלרטים. נלחץ על כפתור Setup Alerts, וזה הוביל אותנו באמזון Open Dashboards לאזור האלרטים, כאשר הערכים במסך הזה כבר יהיו מלאים בקונפיגורציה של Anomaly Detection. נוכל לשנות את השם של המוניטור אם נרצה, נשאיר את הגדרת המוניטור כמו שהיא, ונוכל לשנות את הסקדג'ואל שבו המוניטור יאסוף דאטה. רגע לפני שמלחץ כפתור ה-Create, אני רוצה ללכת רגע למסך האלרטים, על מנת להגדיר יעד חדש לשיחת התראות שיקל עלינו בהמשך. אני מנמד בתפריט לאלרטים, ובוחר בטאב ה-Destinations, שם ייצר יעד חדש. השירות תומך ביעדים מסוג Slack, Chime, Amazon SNS ו-Custom Webhook. במקרה שלי, ארצה לשלוח התראה לאמזון SNS. אתן שם ליעד החדש, אמלא את המזהה הייחודי של הטופיק, ואת המזהה הייחודי של הרול שמאפשר לאמזון OpenSearch להשתמש בטופיק הזה. אלחץ על כפתור ה-Create, וה-Destination קיים לי במערכת. נחזור חזרה למסך המוניטור, כעת נלחץ על כפתור ה-Create. זה יעביר אותנו למסך הטריגר, שבו נגדיר את הסף שעבורו נרצה לקבל איזשהו אלרט. נגדיר שם לטריגר ו-Severity Level, ובנוסף נגדיר מתי נרצה לקבל אלרט מבחינת ציון האנומליה וה-Confidence שלה. במקרה שלי, במידה וציון האנומליה יהיה מעל 0.7, והקונפידנס יהיה מעל 0.7, ארצה לקבל התראה. שלב האחרון זה להגדיר את הפעולות שאני רוצה שיקרו במידה ויש לי טריגר לאלרט. אז במידה ואין לי יעדים שאליהם תשלח התראה, אני אצטרך להוסיף כאלה לפני שאני מגדיר את הפעולה עצמה, מה שעשינו לפני רגע בטאב הימני. אני נותן שם לפעולה, בוחר את היעד שאליו אני רוצה לשלוח את ההודעה, במקרה שלנו ה-SNS טופיק שהרגע הגדרתי, את נושא ההודעה, ואת גוף ההודעה עצמה עם משתנים דינמיים שיכנסו להודעה כאשר טריגר יופעל, כמו שם הטריגר, הסביריטי שלו, מתי הוא התחיל ומתי הוא יסתיים. בנוסף, אני יכול לשלוח הודעת בדיקה לוודא את הקונפיגורציה שלי. לבסוף אלחץ על Create. זה הכל. בשלב הזה אני אקבל התראות במידה ויהיו לי אנומליות שיעברו את ה-thresholds שקינפקתי. אז בואו נסכם מה ראינו. ראינו איך מגדירים דיטקטור, איך מקנפגים את הדיטקטור שיבחן את הפיצ'רים שמעניינים אותנו, ולבסוף גם הגדרנו מנגנון אלרטים במידה והשירות מזהה אנומליות חדשות. זה הכל היום חברים. תודה שהצטרפתם אלינו, מקווה שנהנתם, ומצפה לראותכם בשורטקליפים הבאים שלנו.